חברי ועדת השקיפות של הכנסת קיימו היום דיון בעקבות סערת ספר האזרחות. יושבת ראש הוועדה סתיו שפיר תקפה את שר החינוך על כך שהטיוטה המדוברת לא פורסמה ואף לא הועברה לוועדה. הנה הכתבה של אודליה דהן כחילה. אחרי הסערה הציבורית והפוליטית סביבה, ממשיכה הגרסה החדשה של ספר האזרחות לבגרות להסעיר את הרוחות. ועדת השקיפות התכנסה היום בכנסת, יושבת ראש הוועדה תקפה את שר החינוך בנט והאשימה כי בגלל התיקונים שהוביל, יודפס הספר עם טעויות מהותיות. נראה כאילו הם מתכוונים לשכתב גם נרטיבים היסטוריים וגם להציג פה מצג שווא של מה שקורה במדינת ישראל. המשותף לכל הפרסומים האלה הוא שכולם הוכחשו אחד אחרי השני על ידי שר החינוך. אנחנו מדברים על ספר שכבר נכתב 5 שנים, ואני בתור חבר ועדת מקצוע וגם כל חבריי, אנחנו לא יודעים כלום על הספר הזה, לא ראינו טיוטה, לא התקיים שום דיון בוועדת המקצוע בנושא של הספר. שפיר שיגרה מכתב ובו דרשה משר החינוך להציג את הספר המתוקן, אך נציגי משרדו הגיעו לדיון היום ללא הספר וטענו גם היום כי מדובר בהדלפות לא אחראיות לטיוטות בלבד. כאשר יצא הספר סופית, אנחנו נוכל לראות אם הטעויות שמישהו טוען שנמצאות, נמצאות פה. יכול להיות שיצא ספר והכל יהיה מצוין. בינתיים אנחנו מדברים על כל מיני דברים שמישהו אולי ראה או לא ראה בעבודה. יכול להיות שיצא ספר שמשווה בין הרוצח של יצחק רבין לגל עמיר. זה לא מה שאמרתי, גברתי. או שאומר שרוב החיבועים בגל הטרור הנוכחי בוצעו על ידי ערבים אזרחי ישראל, וזה יהיה הספר. זאת אומרת, אחר כך נקיים על זה דיון. ומי שהואשם בהדלפות הללו, היועץ הלשוני יהודה יערי, העדיף שלא להגיע היום לדיון, אבל שלח מכתב ובו חשף את מניעיו. נכון, הייתי רק פועל ניקיון, אבל גיליתי בחלק מהקולות של הרכבת תקלות. הייתי מחובתי לדווח על כך וציפיתי שיעקבו את יציאת הרכבת עד שיתוקנו התקלות. גם אם מנהל התחנה כועס. אחרת הרכבת עלולה הייתה והיא עדיין עלולה לאבד את הבלמים והקטר עלול לרדת מהמסילה. סערת ספר האזרחות תמשיך לעורר הד ציבורי. מה הוא יכלול? ומדוע משרד החינוך לא חושף את הכתוב בו? האם אכן כתוב בו שערבים אזרחי ישראל אחראים לחלק גדול מגל הטרור הנוכחי? ומה לגבי רצח רבין? כנראה שגם אנחנו נצטרך לחכות.